מה לדעתכם על משוואת ישר בצורה כזאת? לא שכחתי את ה-x. האם זה פונקציית ישר בכלל? האם זה פונקציה קווית? מה דעתכם? מה תהיה פה התשובה? אז בואו ננסה להבין ולדמיין את עצמנו, ניכנס לתוך המערכת הצירים ונכתוב את זה. יש לי פה את המערכת הצירים שלי, ופה פונקציה שהיא כתובה כזאת, y שווה 10. אני עולה בתוך המערכת הצירים y שווה 10, אני מחפש בעצם שה-y שווה 10 הוא נמצא פה. הפונקציה תהיה בצורה כזאת. מה זה אומר? שכל פעם שבעצם יש לי רק מספר ואין השפעה של ה-x לא משפיע על הפונקציה שלי בעצם, והפונקציה תהיה בעצם מקבילה לציר ה-x. למה היא מקבילה לציר ה-x? כי היא נכונה לכל הערכים של ה-x. זאת אומרת, היא נמשכת עד אינסוף לכל הערכים של ה-x, כי ה-x בעצם לא משפיע על הפונקציה שלי. y שווה 10, אם אין x בתוך הפונקציה, בביטוי המשוואה, או בביטוי האלגברי של המשוואת ישר שלנו, אם אין x בכלל, ה-x לא מופיע, אז הפונקציה היא מקבילה לציר ה-x. זה היה ההגבלה. זאת אומרת שאם עכשיו אני נותן לכם עוד דוגמה, y שווה ל-4. מה דעתכם? היא פונקציה שהיא בעצם מקבילה לציר ה-x. אם פה מסומן פה 4, אני הולך ומחפש y ו-x, y שווה 4, זאת הפונקציה שלי, היא תהיה מקבילה לציר ה-x. מה קורה עכשיו עם פונקציה כזאת? בואו נאתגר את עצמנו. מינוס 2. מה קורה? אז שוב, אני חוזר והולך במערכת הצירים שלי, מחפש את המינוס 2, שהוא נמצא מתחת לרשת הצירים, 1, 2, זה מינוס 2, הנקודה פה מינוס 2, y שווה מינוס 2, פונקציה שמקבלת y שווה מינוס 2, הכוונה שכל הזמן y שווה מינוס 2, ולא משנה מה הערך של ה-x, כי ה-x כבר לא משפיע על הפונקציה שלי. במילים אחרות, הפונקציה היא מקבילה לציר ה-x.